אמנם החדשות הן בעיקר על מה שקורה בקורונה, אבל משבר האקלים הוא משבר מאיים פי כמה וכמה, והשאלה באמת איך נערכים. אנחנו יודעים על פעילויות של ארגונים אזרחיים, אנחנו יודעים על פעילויות של הממשלה, והנה אנחנו עם נשות המשרד להגנת הסביבה, טל וגו ועינב מלמד דוניץ. טל, את מתכננת במחוז תל אביב, ועינב, את ממחוז הדרום, בחינוך, מרכזת חינוך וקהילה, ובאמת השאלה על שתיכן, ונתחיל, טל, זה לא פשוט להעביר את המסר הזה לרשויות שביום יום עסוקות בענייני תקציב, ארנונות, איך מקבלים ארנונה או מה אני צריך לפתח, וגם יש תיאבון ברשויות המקומיות לבנות עוד ועוד ועוד, והם פחות חושבים על הנושא המקיים. כן, אז זה באמת, באמת אתגר, כמו שאתה אומר, אבל יש הבנה, והייתה אצלנו הבנה מההתחלה שהתחלנו עם התהליך הזה, שהשינוי חייב לקרות דרך הרשויות המקומיות, וחייבים לרתום אותם איתנו, ובעצם לתת להם להוביל את זה בתמיכה שלנו. לכן אנחנו, כשבנינו את המדריך להיערכות לשלטון המקומי, אז קודם כל גם חשוב להגיד שזה היה בשיתוף מאוד מיוחד וטוב עם משרד האנרגיה ומשרד הפנים ועוד משרדים נוספים, ובשיתוף של פורום ה-15 במרכז השלטון המקומי, וכמובן גם הזמנו את הרשויות עצמן, גם מתחילת התהליך וגם תוך כדי ככה לתת את האינפוטים שלהם, וחלק מהרעיון היה באמת לבנות איזשהו מדריך שהוא משלב בין פעולות שהם יכולים לעשות שהן פעולות מנה, זאת אומרת שהם לא באמת דורשים איזשהם תקציבים גדולים, כמו למשל הפסקה של קריטות עצים, או כל מיני דברים כאלה שהם לא דורשים כמעט כלום חוץ מקצת ידע וקצת הטמעה. כן, זה נשמע פשוט, אבל זה לא. לא, לא, אני אומר את זה עם הרבה כאב, טל, כי בדיוק יצא לי לראות אתמול בבננה ביץ' בצפון נהריה, בחוף אכזיב, איך קורטים עץ אשל, ופשוט הלב נקרא לראות את זה, כי יש לי תחושה שאת אומרת, זה להתחיל בפשוט, שלא יודעים להעריך את מה שיש לנו, את העצים שיש לנו, את הצמחים. זהו, זה לא להתחיל בפשוט, אלא להתחיל במה שלא דורש תקציבים, כי יש משהו באמת מבהיל בלבוא לרשות ולהגיד לה, תתחילו ליישם איזושהי מערכת של פעולות שהן דורשות באמת הרבה מאוד תקציבים. אז יש דברים שהם לא דורשים תקציב, רק דורשים החלטה והטמעה והבנה של הנושא, וגם השתדלנו במדריך לתת הרבה מאוד אינפוטים לגבי הדברים שיכולים לתת להם הכנסה, בעיקר בתחום האנרגיה, אבל גם בתחומים של אדפטציה, של הערכות בעצם, על ידי זה שהם מצמצמים את הנזקים בהמשך, גם אם זה מערכות ניקוז, או דברים מהסוג הזה, או דברים בחוף הים, שבסוף זה חוסך להם כסף בטווח ארוך, החלפת נורות לנורות לד, זה באמת יותר בתחום המיטיגציה, אבל אין ספק שהדברים האלה בטווח הארוך משתלמים בשביל רשויות המקומיות. זאת אומרת, בעצם את מדברת על הצד הפרקטי, את באה כראש של מתכננת, וזה מעניין מאוד. את אומרת, אני אשכנע אותם במה שנוגע להם, אני סיפרתי או התחלתי את הדברים בזה שהם דואגים לתקציבים, את נוגעת להם במקום הרך ששם אולי הם יכולים לקלוט את זה. כן, לחלוטין. גם כמובן במקום הזה, אבל לא רק, זאת אומרת, רשויות מקומיות לא מסתכלות רק על התקציבים שלהם, הן בוודאי מסתכלות על התקציבים שלהם, אבל הן גם מסתכלות על דברים כמו אוכלוסיות שהן צריכות להגיע אליהן, ושלפעמים יש איזושהי אולי בעיה להגיע אליהן אוכלוסיות רווחה, או אוכלוסיות של קשישים, או אוכלוסיות מכל מיני סוגים, שעינב באמת יותר נגע בנושא הזה, אבל זה נושאים שמאוד חשובים לרשויות. אז זה לדעת בהרבה נושאים שגם חשובים לראש העיר, אין מה לעשות, צריך גם לדעת בקודקוד, וגם נותנים להם כלים ליישום, שלחלקם צריך לתת להם תקציב בהמשך, וחלקם יכולים לעשות גם בלי תקציב. לא מזמן קיימנו מין שיחת היכרות סלש שכנוע כזו עם איזושהי רשות, שבאה ושואלת, שמענו שהמשרד עכשיו מתחיל להניע תוכניות, כתיבה של תוכניות הערכות לשינוי האקלים, למה כדאי לי לעשות את זה? ובאמת כאילו זאת שיחה שבאה ונוגעת ברבדים השונים, גם בצדדים הכלכליים, אבל גם בצדדים החברתיים, וברגע שמדובר גם במועצות שהן חקלאיות, אז מדובר גם ממש, בין אם זה בפרנסה של האנשים, ובין אם זה בתזונה של כולנו.
ולכן ההיבטים של זה הם מאוד רחבים, וזה לא, הנקודות לשכנוע לא עוברות רק דרך הכיס. כמובן שזה גם, וזה מקור שעוזר, ובעיקר שזה פרויקטים שיכולים בסופו של דבר לחלקל את עצמם. בדיוק עכשיו סיימתי פה איזושהי ועדה בפרויקט של השפאפים, שבה בעצם הרשות מקבלת מאיתנו כסף כדי להתקין מתקן פוטו-וולטאי, ותוך כדי לעשות עבודה קהילתית עם האוכלוסייה שלה, ואז זה נוצר מערכת כזו שהכספים של הפוטו-וולטאי משרתים אחר כך את העבודה הקהילתית ואת ההחזקה של השטחים הפרטיים האלה שמקבלים פתאום קהילה שאכפת לה מהם, כשלפני כן זה היה אזור מוזנח. והשפ"פ במדריך, הפרויקט הזה, בתוך המדריך שנכתב, הוא דוגמה ליישום, הוא דוגמה בעבור הרשויות למשהו שהן יכולות לעשות ואיך לצאת לדרך. אז אני חושבת ש... עיניו, אני מכיר את המשרד להגנת הסביבה עוד מהיום שהוא הוקם, עוד מההתחלה, והיה אחד הדברים שהיו חשובים זה העניין של חינוך, כי באמת התפיסה הייתה שנכניס דרך החינוך את העקרונות האלה. השאלה אם זה יחלחל גם לבתי הספר, כי אנחנו יודעים שהרבה דברים, הרבה שינויים באים מהילדים דווקא, ולא לא מהמבוגרים, כי הם עוד פתוחים. יכול להיות שהמבוגר אומר, לא, אני רוצה בית גדול כמה שאפשר, ולא חושב על האנרגיה, ולא חושב, ואולי הילד או הילדה יכולים לעשות יותר לשינוי. כן, אז בהחלט, כמו שאמרת, די מראשית דרכו המשרד הבין את העניין הזה שחינוך וקהילה הם רכיבי מפתח בסיפור של הגנה על הסביבה, ולכן באמת יש, התקנים שלנו קיימים, והפעולות שנעשות בתוך בתי הספר ובתוך גני ילדים, מתוך האמונה הזו שכבר מגיל הצעיר אנחנו רוצים לעשות את אותו שינוי תרבותי, כי מה שאנחנו רוצים לעשות זה שינוי תרבותי, שינוי של תפיסות חיים מאוד מאוד יסודיות, והדברים האלה נעשים, זה תמיד אבל בשיתוף פעולה, כמו שטל תיארה קודם שאת המדריך, הוא נכתב בשיתוף פעולה עם משרדים אחרים, אז בוודאי שכאשר נכנסים לתוך מוסדות חינוך, אנחנו לעולם לא נוכל לעבוד ללא משרד החינוך, ונעשית באגף עבודה כבירה של שיתופי פעולה עם משרד החינוך. אנחנו עובדות בצמוד במחוזות עם המדריכות של משרד החינוך כדי להצליח להיכנס לתוך בתי הספר, לגייס אותם. אני חושבת שבשנים האחרונות גם רואים את התוצאות בשטח. הרבה יותר בתי ספר הם רתומים, ובעצם הם מהווים היום כלי ותשתית כאשר הרשות המקומית באה לעשות תוכנית הערכות. וממש זה נשמע אפילו במפגשים שערכנו בשנה האחרונה, רשות שבאה ואומרת, תקשיבו, הקהילות, הקבוצות תושבים, שאתם עזרתם לנו לגייס אותם בעזרת הקול הקורא שלכם, אנחנו יצרנו קבוצה של תושבים פעילים, היום אותה קבוצה תושבים פעילים עוזרת לי כרשות, כשאני רוצה להטמיע תוכנית להיערכות לשינוי האקלים. אז הדברים האלה, אין מה לעשות, חינוך זה דבר שלוקח זמן, וזה פירות ארוכי טווח, קצת כמו למטוע עץ, אתה לא עושה את זה בשביל הכאן ועכשיו, אבל התוצרים האלה באים, הם כבר באים לידי ביטוי, וזה משמח. טל, אני דווקא פונה אלייך בתור מתכננת. אחת הבעיות זה דווקא מהתחום שלכם. זאת אומרת שאני מדבר על המתכננים הפרטיים שעושים את הפרויקטים, והם לא חושבים הרבה על בנייה ירוקה, הם לא חושבים הרבה על ירוק, להשאיר שטחים. אני רואה איך דורסים כל חתיכת קרקע כדי לבנות, ואיך לשים עוד מדרכה שהיא אטומה למים. אין איזה מחשבה מקיימת, ושלא לדבר על עצים, כי אתה הולך לפעמים בערים, אני גר בירושלים, אתה רואה מדבריות עירוניות. זאת אומרת, מדבר עירוני, יש המון אבן ואין עצים. והשאלה, איך עושים פה את נקודת השינוי, דווקא אצל בני הברית שלך מבחינת המקצוע? כן, אז ראשית כל יש את הצד שהוא יותר צד המוסדי, שזה תקנים ותוכניות מתאר שמחייבות בעצם את המתכנן, גם אם שום דבר מזה לא מעניין אותו, הוא מחויב לעשות את זה, גם לגבי שטחי חלחול מתוך מדרש בתוכנית, ועכשיו יש הנחיות אפילו יותר מחמירות של מינהל התכנון ותיקון של תמ"א אחת, וגם לגבי תקנים של בנייה ירוקה, וגם לגבי נטיעות עצים. במחוז תל אביב יש גם מדיניות לנטיעות עצים, שכל תוכנית שבמחוז היא מחויבת בעצם במדיניות הזאת.
וגם יש כמובן את אותנו, את המשרד להגנת הסביבה, שאנחנו, כל תוכנית שמגיעה למחוז עוברת דרכנו, ואנחנו כן משתדלים להכניס כמה שיותר אינפוטים, הדברים שציינת, לתוכניות האלה, וגם אתה רואה היום ששאר המשרדים, ובטח מנהל התכנון, מאוד מיינדד לזה, ולא עוברת תוכנית בלי שבדקו את הנטיות עצים ואת האחוז חלחול, ועכשיו משתדלים גם מאוד להכניס הנחיות לגגות, לנצל את הגגות כמה שיותר, להחדרות נגר או לגגות ירוקים או לגגות סולריים, זאת אומרת, זה הרבה הרבה יותר נכנס, ואז אתה רואה לאט לאט שגם המתכננים שאולי פעם לא היו באים עם זה מראש, הם כבר יודעים מה הם הולכים לקבל מהוועדה ומאיתנו ו... כל הערות שהם הולכים לקבל, אז הם מראש כבר מגיעים לזה, גם אם זה לא מעניין אותם. עכשיו אני, כמו שאמרנו מההתחלה, אני מתכנת במחוז תל אביב, ברור לי שאני על איזושהי קשת בענן, ושזה לא נראה ככה במחוזות אחרים, אבל זה כן מתחיל לחלחל, ואנחנו לאט לאט גם מעבירים את הידע מאצלנו, וגם רשויות מקומיות הרבה הרבה יותר מיינדד לזה, ובטח לאור שינוי האקלים, וגם שהם חווים את זה על בשרם, בסוף הם רואים את זה שהם מוצפים כל שנה מחדש, ומבינים את החשיבות של השרה של שטחי חלחול. אולי אני קצת אופטימית וזה באמת יותר במחוז תל אביב, אבל אין ספק שזה גם מגיע למתכננים בסוף לשוק הפרטי. כן, הזכרת את השיטפונות, ואני רואה, אני מסתכל, נניח בנעריה יש את הגעתון, שאנשים חושבים שאפשר לקחת נחל ולסגור אותו בבטון, כי אנחנו נמציא את הטבע מחדש ונתגבר, כי אנחנו נמנע את הזרימה. אנחנו באיזשהו מקום, הדיסקט לא ירד אצל כולם, והשאלה באמת, איך עושים את השינוי הזה, את נקודת השינוי גם אצל ראשי הערים, שהם נבחרים לתקופה שלהם, הם רוצים להראות הישגים, אין לי טענות לעניין הזה, אבל אני רוצה שהם כן ידעו שיש דברים שהם מעבר לקדנציה, וזה לא סתם מעבר לקדנציה, זה לטובת הנינים, לטובת הנינים של הנינים. זאת אומרת, אנחנו צריכים את זה, זאת אומרת, הנחלים הם חלק מהחיים שלנו, הטבע זה חלק מהחיים, הטבע העירוני הוא גם כן דבר נפלא, איזה כיף שיש פארקים עירוניים, והשאלה איך עושים את זה. אז באמת אנחנו, קודם כל יש הרבה יותר תוכניות היום גם של טבע עירוני, והמשרד שלנו מוציא הרבה קולות קוראים, לרשויות שרוצות להכין תוכניות של טבע עירוני, בעזרת גוף חיצוני, אבל אנחנו לא שמלווים אותם. וגם הסיפור של הנחלים, מה שאתה מתאר, סיפור עגום, ולצערי עדיין אנחנו רואים תוכניות שעם כל המילים היפות של פתרונות מבוססי טבע, ושל השייה וניהול נגר וויסות וכל הדבר הזה, על ידי הטבע, עדיין רואים תוכניות יותר מדי עם שימוש של כלים הנדסיים. וזה מעציב גם אותי, אז בזה אין לי הרבה מה להגיד שיהיה אופטימי פה במרחב הזה, אבל כן רואים הרבה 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 יותר יוזמות יפות מאוד בערים של טבע עירוני מקומי, וגם בשיתוף עם קהילה, כמו שעינת קודם הזכירה, שזה ממש הקהילה כבר זה בא ממנה, המון התארגנויות שפונים אלינו גם למשרד, ומנסים לראות איך אפשר לקדם, ורשויות הרבה יותר קשובות לזה. וגם כשמסתכלים בתוכניות כוללניות חדשות יותר של ערים, של רשויות מקומיות, אז רואים שפתאום טבע עירוני תופס איזשהו נפח אחר, ומטמיעים אותו ממש כסימבולים בנספחים, ולא סתם אחר כך יבוא יזם עם שופל וידרוס את המקום הזה. אפשר לראות לזה דוגמה לתחנה המרכזית, שכמעט עברה עכשיו למסוף פנורמה, ופתאום גילו שיש שם אתר טבע עירוני, ואמרו, hold it. זאת אומרת, לא משנה מה קרה בסוף ולמה זה נפל או לא נפל, אבל בהחלט היה אחד מהשיקולים הגדולים. אז כאילו לצד הקצת פסימיות שעדיין יש פרויקטים ממש לא יפים שלא היינו רוצים לראות, יש גם פרויקטים מאוד מאוד יפים וזה הולך וגדל לדברים האלה. אני אוסיף על זה עוד משהו, את העניין של, של הנגר וניהול הנחלים, אני חושבת שגם חלק מהפתרונות שהיום מדברים עליהם זה המעבר בעצם לחשיבה אזורית ולתכנון אזורי. ואז לא רק הרשות המקומית כרשות נדרשת לתת לזה מענה, אלא גם הסתכלות רחבה יותר, עבודה משותפת עם רשויות הניקוז, עבודה משותפת עם רשות המים, ואז בעצם אנחנו לוקחים את המבט הזה אחורה, הרשות כבר, בעצם יצירת השולחן המשותף הזה והחשיבה המשותפת, מאפשרת לחשוב על שני הקצוות. אם לצורך העניין אני אקח עכשיו את אחת מרשויות החוף, שהיא צריכה גם להסתכל על הקצה שבו המים נכנסים אליו, אבל גם אל המרחב שבו הם יוצאים, וגם הים הוא גם כאילו, הפלט של המים, אבל הוא גם איום
ברמה של עליית גובה פני הים. אז את כל הדבר הזה אנחנו באותו מדריך שנכתב גם עוזרים לרשויות ליישב ולייצר שולחן משותף, מסתכלות אזורית על הדברים האלה, ולא לנסות לפתור הכל לבד, כי קצת כמו מגוון ביולוגי, הציפור לא חיה לבד, וגם אנחנו, גם כרשות, את לא חיה לבד בתוך המרחב הזה, ואת חייבת לייצר שיח עם הממצא סביבך. בעצם השלב השני, המדריך הוא מחולק לשלבים, 5 שלבים עיקריים שרשויות בעצם מומלץ להם לעבוד ככה. בשלב השני, כמו שעינב אמרה, זה באמת שיתופי פעולה. זה גם שיתופי פעולה בתוך הרשות, שלפעמים זה משהו שהוא כאילו אמור להיות יותר פשוט, אבל הוא מאוד מסובך, כאילו שאגף אחד לא מדבר עם האגף השני, וצריך רגע לשים את כולם סביב אותו שולפן רק כדי ליישר קו, אבל בטח כמו שעינב אמרה, גם שיתוף פעולה עם רשויות ניקוז ועם רשויות גובלות, ולפעמים יש שטחים גליליים, אז בכלל פתאום יש כאן עוד גורמים, והתאגידים שנכנסים, וכל כך הרבה גופים במדינה כל כך קטנה, שצריך לתאם עם כולם, חלק מאוד מרכזי במדריך, וגם הליווי שהיה לנו במסגרת המאיץ, משרד האנרגיה, מאוד שם על זה דגש. איך עושים את זה בשיתוף ציבור, ובשיתוף אמיתי של הציבור, לא רק להציג להם את התוכניות, כמו שלפעמים קוראים את זה שיתוף ציבור, אבל זה לא באמת. ובחוכמת ההמונים, זה דבר שמאוד מאוד הכנסנו למדריך, כל שיתופי הפעולה האלה. כן, לצערי, עדיין יש יתרון ליזמים שהם עושים, לוחצים מאוד חזק על ראשי הערים, ואני מצפה שדווקא נבחרי הציבור יתעוררו ויבינו שהם יכולים לעשות פה שינוי ענק. זה באמת תלוי בכם, אתם זיהיתם לדעתי, ולכן גם היה לי חשוב לשוחח איתכם על זה, זיהיתם נקודה שהיא מאוד חשובה. אתה לא יכול לעשות, אתה או את לא יכולים לעשות כלום בלי הרשויות המקומיות, כי הם בעצם המנוע האמיתי של שינויים. זאת אומרת, תחשוב מקומי ואחר כך איך לפעול, זה גם מה שאמרו בגלזגו. אמרו, אבל אנחנו צריכים לבצע את זה, בעצם שכל רשות תבין, ואת הזכרת עיניו את המגוון הביולוגי. אני רוצה שיבינו שברגע שקורטים עץ, אתה קראת את החיים שלמים. זאת אומרת, נכון. אין ציפורים עליו, אין נכון, דבורים נכון. שיעשו את המאביקים. והשאלה, זה מה ששובר לי את הלב, שאני רואה כל פעם שבאים כאילו לגזום את העצים, ואתה רואה שהם גוזמים, מה זה גוזמים? מכסחים כן, את מכסחים, העצים, אתה רואה. כן. נכון. אין לי מה, זה חלק, אפרופו, שאלת אותי קודם על התפקיד של חינוך, אז אחד מהם בעצם מה שנקרא אוריינות סביבתית, זה בעצם ללמד את התלמידים את החשיבה המערכתית הזאת. מה המשמעות של צעד אחד שהיום אני עושה, ומה תהיה ההשלכה שלו, בין אם זה יומיים קדימה, ובין אם זה חודשיים, ובין אם זה לטווח הרחוק יותר. אז החל זה מרמת לזרוק את השקית במבה שכרגע סיימתי לאכול, ועד לרמה של לכרות את הענפים שאנחנו יושבים עליהם. זה, כן, זה חלק מהעבודה שלנו, אין פה... את זרקת פה משפט נורא חשוב, שזה באמת לכרות את הענף שעליו אנחנו יושבים, שזה בעצם המשמעות, ואת יודעת, כשאני הייתי קטן, היו לנו שיעורי חקלאות, ואולי באמת זאת ההזדמנות להביא את החקלאות העירונית לידי מימוש, איך בכל בית אפשר לעשות חקלאות מקומית, יש אפילו ארכיטקטים שבונים בתים עירוניים, זאת אומרת יש את זה, נתקלתי בארכיטקט אחד, לא זוכר את שמו כרגע, אולי טל מכירה, שבעצם אומר שחלק מהבניין זה יהיה שטחים שבהם הבניין יגדל חקלאות, אפשר לגדל שם עגבניות, מלפפונים, את הצריכה הפנימית, והשאלה אם זה הכיוון. אינה מה את רוצה? כי דווקא בנושא של מה שהזכרת לגבי, אמרת כאילו גינות קהילתיות בעצם לגידול מקומי ודברים כאלה, עכשיו זה דברים שכאילו קיימים וזה יוזמות יותר מקומיות ובדרך כלל התארגנויות, ועכשיו אני אומרת לא בתור דווקא מתכננת המשרד להגנת הסביבה, אלא בתור משתמשת במרחב הציבורי. זאת אומרת, תראה כמה שטחים יש לך בין בניינים שהם בעצם שטחים פרטיים פתוחים מה שנקרא, בטח בבנייני רכבות, אבל הרבה פעמים גם חצרות, שהם פשוט מוזנחים. זאת אומרת, יש בהם כל כך הרבה פוטנציאל, זה אותו פרויקט שפאפים שתיארנו קודם. בדיוק. אז רציתי להתחבר באמת לפרויקט שעינב דיברה עליו, שזה לגמרי זה לקחת מה שקיים כבר, לא צריך לייצר כאן שום דבר בעצם, זה קיים, זה שטח פרטי של הבניין,
שאפשר לייצר בו או גינה קהילתית או כל מיני דברים אחרים דומים. אבל אנחנו גם כאילו צריכים להיות רגע אמיתיים ולהגיד, זה לא מתאים לכל אוכלוסייה. לא כל אוכלוסייה עכשיו יש לה זמן ופנאי וכסף להשקיע בדבר הזה. ואנחנו ועינב בטח תעיד לא מצליחים להגיע כמובן שלא לכל בניין ואפילו לא לרוב הבניינים. ונראה לי שזה שוב נוגע בנקודה שעינב אמרה לגבי החינוך. כאילו זה משהו שצריך לנחשב לבוא מלמטה, ואנחנו בתור מתכננים לפחות צריכים רק לאפשר את זה. לאפשר את זה בתוכניות גם שימוש בגגות, ואתה רואה הרבה יותר חקלאות עירונית עכשיו על גגות, ממה שפעם היה, זה כאילו פתאום היה טרנדי כזה, ופשוט לאפשר את זה, לתת את זה ולא לשים מגבלות, ופתאום ארנונה על גגות וכל מיני שטויות כאלה שמונעים בעצם מהאנשים לעשות דברים טובים ויפים. בירושלים יש דוגמה נפלאה, מוסללה, שבאמת פיתחו את זה, ואפילו פתחו עכשיו תיירות עירונית, זאת אומרת שתיירות גגות, שאתה יכול לזכור ליומיים ושלושה אוהל על גג, וזאת חוויה שפשוט מדהימה, שזה אפשר לעשות המון דברים על הגג. גדול, תיירות גגות. ממש מגניב, זה לא שמעתי. כן, שזה בעצם דבר שאפשר לשנות, וא', אני נורא שמח שנכנסתם לזה ועשיתם את המדריך הזה, אני מקווה שזה לא יישאר כמדריך, אלא אני בטוח שגם אתם כל הזמן תלוו את זה, זאת אומרת, תהיה ליווי של המשרד, לראות איך מתקדמים, ובאמת, איך מייצים אותם, איך אומרים להם, זה כאן ועכשיו, אל תחכו עם זה, זה בוער בעצמות, זאת אומרת, זה יהיה מחר, והעיר שלך תהיה מוצפת, כי אתה לא דאגת מראש למקומות, או אתה או היא, ועוד הרבה דברים אחרים שהעיר יכולה לעשות, העיר או המושב. כן, אולי בטעות ואולי בכוונה במילה איך מייצים את זה, אז יש מייץ שעינב אולי רוצה להרחיב עליו בשיתוף כמובן של משרד האנרגיה שהם מובילים את זה, שלקח בעצם 12 רשויות מקומיות וליווה אותם בעזרת יועצים חיצוניים גם בתהליך עצמו וגם ממש בנושאים המקצועיים, ממש יד ביד, עינב את רוצה לספר יותר? כן, שבעצם במסגרת אותו תהליך נכתבו התוכניות הראשונות שהיו יחד עם המדריך, אבל מה שרציתי להוסיף זה שבמסגרת אותו שיתוף פעולה, שלב ב' שלו, ושממש זה מה שקורה בימים האלה, זה שממשיכות נכנסות עכשיו, נכנס אשכול, ודיברנו גם על העניין הזה של חשיבה אזורית, נכנס אשכול של נגב מערבי, כל האשכול נכנס למערך של כתיבה של תוכניות הערכות, הדגש הולך להיות על הרשויות של עוטף עזה, והפעילות הזו ממשיכה, וגם הידע סביב הדבר הזה הולך ומתפתח. כל הזמן למדנו המון מ-12 הרשויות הראשונות האלה, כמובן שעוד לפני ה-12 האלה היה את עיריית תל אביב, שהיא כמו תמיד חלוצה בהרבה דברים במדינה. אז גם מהדברים האלה למדנו, הכנסנו לתוך התוכניות הבאות שיכתבו, במרחב הבא שנכנסנו אליו עכשיו זה בעצם הרבה מועצות אזוריות, אז גם עכשיו אנחנו מקדישים הרבה זמן ואנרגיות ומשאבים כדי להבין ולפצח את הדבר הזה שנקרא מועצה אזורית, יש שם שלטון שלכל העירוניים שבינינו ולא מכירים, יש שם צורת ממשל ממש היא כמעט אחרת, כאילו יש שלטון דור עובדי, יש מועצה, בתוך המועצה יש יישובים, כל יישוב מתנהל בצורה כמעט עצמאית, איך כותבים תוכנית הערכות בצורה כזו, אז גם לזה אנחנו מנסות לתת את הדעת ולדייק את הדברים, כדי שמתוך בעצם שני הפיילוטים האלה, שזה המאיץ שהיה במימון של משרד האנרגיה, והתוכניות עכשיו שנכתבות באשכול נגב מערבי, שהן בשיתוף של פנים, אנרגיה והגנת הסביבה, ולצאת מתוך בעצם מאגר הידע הזה, ולהפיץ כדי שבשנים הקרובות כבר נוכל לכתוב תוכניות בצורה הרבה יותר נרחבת. ויש גם עוד רשויות, לא אמרנו, אבל זה רואה מושויות של פורום 15, וגם מושויות אחרות, ופתח תקווה, ובשרון, יש עוד רשויות שעכשיו כותבות שהן לא בליווי שלנו, ואנחנו כן, ככה נתנו את המדריך, כאילו לכו רוצו עם זה, מי שלא יכול לחכות ולא צריך לחכות. אבל גם לגבי היישום, אנחנו עכשיו דיברנו כאילו על הצד של התוכניות, אבל לגבי היישום, גם יש כבר, גם קולות קוראים, וגם תקציבים, וגם החלטות ממשלה, והמון המון המון דברים שקורים, שזה מאתגר, כי ליישם תוכנית זה לא לוקחים תוכנית as is ומתחילים 1, 2, 3, 4 ליישם, אלא עכשיו נגיד יש תקציב וטיפול בנגר, אז צריך לראות איך אנחנו עכשיו מטמיעים את הפעולות שהן קשורות לנגר עירוני לטיפול בכל המערך של המים העירוני בעצם,
דרך הקולות קוראים האלה או דרך תמיכות אחרות שיש למשרד ולמשרדים אחרים, ומשרד האנרגיה גם יוצא עם כל מיני דברים כאלה. אז התמאה היא כאילו, זה השלב שאנחנו נמצאים בו עכשיו, קוראים המון דברים, לא פשוט. כאילו זה, כל נושא הוא נושא בפני עצמו, וזה עולם בפני עצמו, ורק העולם של העצים, כאילו זה עולם כל כך נרחב, שכל כך הרבה דברים משתלבים. קיבל החלטת ממשלה משל עצמו. כאילו, וכל כך הרבה משרדים מעורבים בזה, זה מאוד מאוד מורכב, אבל זה כיף ומעניין, וזה כל כך משמח גם שכל כך הרבה דברים קורים. כשאני התחלתי לעבוד כעיתונאי, אז היה המונח הזה מחבקי עצים, ובלאג על כל אלה שהיה חשוב להם כל עץ בודד. אני חושב שהיום התודעה קצת יותר עמוקה, אבל עוד יש המון מה לעשות בעניין הזה, ולא לחינם אני מזכיר את זה, מפני שעץ עד שהוא גדל לוקח הרבה זמן. אחרי שאתה קוראת אותו ושותל אחר, עובר עוד הרבה זמן שאתה בלי אותו עץ, וזה צריך לקחת בחשבון. עכשיו, יש לי בעיה נוספת, שזה התיאבון, אני קורא לו תיאבון, אני קורא לו בעדינות, ואתם מבינים ומבינות למה אני מתכוון, לבנות עוד ועוד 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 ועוד, ואני כבר לפעמים חושב שבונים לפי שישה יותר ממה שצריך, יגידו כן, זה בשביל הדור הצעיר, אבל אנחנו רואים כמה דירות בסופו של דבר הן עוברות לידיים של משקיעים, וזה לא בדיוק מה שהתכוונו. רצינו לתת מגורים לצעירים, לאלה שאין להם, ובסוף אנחנו נותנים את זה לבעלי, אני גם לא אקרא להם בעלי הון, יכול להיות שזה עצמאי, שזאת הדרך שלו לעשות פנסיה, הכל ברור, אבל צריך למצוא חלופות. זאת אומרת, השאלה גם עם שיח החלופות, עולה במדריכים העירונים, מפני שהתיאבון בא משם, הוא לא בא מנותק, כי התיאבון הוא לחצים על ראשי הערים, וגם ראשי הערים שרוצים יותר אוכלוסייה אצלהם, כל אחד רוצה להגדיל את האוכלוסייה אצלו, יש לו חלום. השאלה, איך מתמודדים עם הסוגיות האלה, שיש בהם צד אתי מוסרי, אל מול הצרכים? אני חושבת שהמקום הזה של שינוי פרדיגמות ותצורות חשיבה הוא כבר מתחיל. עצם ההנחכה של משבר האקלים בשיח כבר יוצר את השינוי הזה, וכבר אם סתם אני אקח לצורך ההמחשה את הנושא הזה של תחבורה. עד לאחרונה היינו מדברים על תחבורה, זה רכבים פרטיים, תחבורה ציבורית, אופניים, איזשהו ממשק של אופניים חשמליים כאלה, ופתאום גם הליכתיות הפכה לרכיב בתחבורה. בסדר? וזה שינוי. זה משהו שעד לא מזמן, מי בכלל להתייחס להולכי הרגל כרכיב בתחבורה. אבל צריך, אם אנחנו רוצים לחולל את אותו שינוי, אם אנחנו רוצים לצמצם פלטות, ואנחנו רוצים את זה, זה גם העניין שברגע שיש לך הולכי רגל ואתה מתחיל לראות אותם, אז אתה מתחיל להצליל את הדרכים, ואתה מתחיל לקרר את המרחב העירוני, ובעבר לזה, זה הולך להיות גם הדגש בעצם שלנו במשרד. אם היה את המאיץ, אז עכשיו יהיה את המקרר, ואנחנו נקרר את המרחב העירוני, ואנחנו נדאג להצללה שהיא תהיה בעזרת עצים, גם כדי לגוון כבר את המגוון הביולוגי, וכדי לחזק את הסוגיות הנגר, כאילו ננסה כמה שיותר, במהלך הוליסטי אחד, גם לעשות את אותם שינויים תודעתיים שאנחנו מדברים עליו, כמו שאמרת קודם, להפוך את העץ ממשהו שאנשים רואים בו בעיקר מפגש, שמלכלך את המדרכות למשאב מדהים, שמייצר חמצן, שמייצר הצללה, שמאפשר לכל החיות הזו סביבו. אז אני חושבת שהשינויים הפרדיגמטיים והמחשבתיים כבר נמצאים כאן, ועכשיו נשאר להוציא את זה לפועל. כן, אני רוצה גם להוסיף שבעיניי, בעיקר כמתכננת במחוז שהוא כל כך צפוף, זה השאלה היא הרבה יותר איך מבחינתי. כי אנשים קיימים, ממשיכים להתרבות, ויותר ממה שהיה פעם, וצריך דירות. אבל איך אנחנו משקנים את האנשים העתידיים האלה, זו השאלה. אז כאילו, במחוז שלנו כבר יש הרבה דברים שהבינו ומיישמים אותם. ראשית כל זה התחדשות עירונית. דגש מאוד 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 גדול על התחדשות עירונית ולהפסיק להתפרס. להפסיק לבנות על שטחים פתוחים, וגם אם יש שטחים שהם כאילו לא ערכיים, פשוט להפסיק. העיר צריכה להיות חזקה יותר מבפנים, אנחנו צריכים לרכז את האוכלוסייה במקומות כדי לתת להם שירותים יותר טובים, כדי למנוע כניסה של רכב פרטי, כדי לאפשר תחבורה ציבורית יעילה וריכוז של השירותים בעצם. זה משהו שאנחנו רוצים שהצפיפות הזאת היא טובה, היא עירונית והיא סביבתית והיא מצוינת. השאלה היא איך,
וראו כבר שתמ"א 38 למשל, שזה כאילו היה כלי להתחדשות עירונית, שכאילו אמרו, או, זה ווין ווין, היזמים ירופו על זה, כי הם עכשיו עושים כאן איזה קופה רצינית, ותושבים מקבלים ממד וחנייה ומעלית ועוד חדר, וכאילו ווין ווין. אבל מי הפסיד מזה בסוף? המרחב הציבורי, העצים, הנגר, הסביבה, וראו שזה מה שזה גורם, שבעצם יש לזה חסרונות מאוד גדולים, כשאין בעצם שליטה. כל בניין, איפה שהוא רוצה, עושה את הדבר הזה, ואז החליטו לעצור את זה ולעשות תוכניות שמסתכלות הרבה יותר על שכונה. זאת אומרת, הם אומרים, לא כל מקום צריך עכשיו בניין של פינוי, בינוי ומגדל במקומו, או זה יותר נכון שיהיה חיזוק, וזה יותר נכון לשמור על המרקם, ורשויות מתחילות לעשות את זה. רשויות שלנו במחוז, לא רוצה להגיד שמות, כי אחר כך אני אגיד, אוי, גם הם, ולא אמרתי, אבל הם מתחילים לעשות את זה ולקחת את זה הרבה יותר לתשומת לב, ואז גם מאפשר בעצם לקחת מקומות, במקום שכל בניין עושה התחדשות משל עצמו, אז יש פתאום מרחבים בין הבניינים, זאת אומרת, שני אלה בוא נאחד את המגרשים, ארבעה מגרשים בוא נאחד אותם, ואז פתאום יש לך מקום לניהול נגר יותר נכון, לפארק עירוני קטן, למדרכות רחבות לשבילי אופניים, לנטילות עצים. ליצירת קהילות. אז זה באמת שאלה של יותר בתוך איך. אותם, כן, בתוך אותם אגפים להתחדשות עירונית, גם יש את אותם עושים קהילתיים שדואגים, שגם הקהילה עצמה תהיה חסונה יותר, ושאנשים גם יכירו אחד את השני, אם כבר עושים התחדשות, ועושים גם דוחות חברתיים עכשיו, זה משהו שהוא פתאום חובה בתוכניות של התחדשות עירונית. כן, אנחנו במין תקופת מעבר כזאת נראה לי, כאילו לא יודעת, נוכל לדעת את זה רק בעתיד אם היינו בתקופת מעבר או לא, אבל מרגיש לי כאילו הגענו לאיזה דחק ואנחנו נותנים מלא מלא פתרונות ובודקים מה עובד ולאט לאט מבינים, אנחנו בדיוק בתקופה של האמצע הזאת. כשמדברים על התחדשות עירונית, יש לי איזה מגדלור אדריכל עליו השלום, סעדיה מנדל, שדיבר על כך שאסור לבנות יותר משבע קומות. שאלתי אותו למה, והוא באמת דיבר על הדבר גם מבחינה אנרגטית. כבר חשב על זה שאתה בונה מגדל של 15, 20, 30, אתה יותר מבזבז אנרגיה מכל דבר, וגם מבחינה קהילתית, כי איזה מין קהילה אתה בונה בכזה מגדל שיש שם ארבע מעליות שאנשים בקושי גם במעלית נפגשים. וחלק מהעירוניות החדשה צריכה לקחת בחשבון שאתם לא תתעשרו, זאת אומרת, אני מדבר ליזמים, תתפרנסו, זה בסדר, אבל לא להיות עם עיניים גדולות. אני לא רוצה להגיד שמות, ובטח לא להשתמש בשם של בעל חיים שאני אוהב אותו, שאוהבים להשתמש, אני שונא שמשתמשים בשמות של בעלי חיים. אני טוען שבני האדם הם יותר תאוותנים מבעלי חיים. בעלי חיים אלבון גדול יותר מאשר בעלי חיים. זה צריך לקחת בחשבון. אבל ממש כיף לשמוע את הדברים, כי אני בטוח שמה שאתם אומרות לי פה, זה מה שאתם אומרות גם בישיבות, וגם זה מה שאתם אומרות למי שנמצא מולכן ברשויות המקומיות, אז ממש שיהיה בהצלחה, טל ועינב, ואני אשמח לעקוב אחרי זה, כי באמת אני רואה בכן וכל מי שעובד איתכן, שגרירים לעשייה. זאת אומרת, זה כבר, זה לא ברמת התיאוריה, וזה לא ברמת ההצהרות, אלא זה באמת לעשייה, ואם יש כבר קבוצה שכבר נמצאת בעבודה, נקווה רק שהיא תתרחב. תודה רבה. תודה, תודה רבה. אנחנו מקוות ונשמח לעדכן בהמשך. תודה רבה. תודה, ביי ביי. יופי. א', אני אסייע לכם במה שאני אוכל,